שלום לכולם, היום אנחנו נלמד לפסל כזה לוויתן חמוד. יש המון סוגים של לוויתנים בטבע. אנחנו נלמד לפסל את הלוויתן גדול סנפיר ששייך למשפחת לוויתני ענק. האורך שלו הוא כ-13 מטרים, שזה כמו 4 מכוניות, והמשקל שלו כמו 30 טון, שזה כמו 30 מכוניות. אז הוא בעצם ענק, אבל אפשר לשנות צבעים, אפשר לעשות אותו בכל צבע שאתם רוצים, לא חייבים לעשות שחור לבן. אני אלמד איך לעשות את השחור לבן, אבל אתם כמובן יכולים להחליף כל צבע שיש לכם בבית, או כל צבע מהדמיון שלכם. אז אנחנו נצטרך לפלסטלינה שחורה, פלסטלינה לבנה, סרגל או סכין לא חדה, אולי סכין פלסטיק וקיסם שיניים. אוקיי, אז ככה, אז נתחיל. קודם כל אני אעשה את הגוף השחור של הלוויתן. אחר כך אני אוסיף לו את הזנב, את הבטן, את הסנפירים ואת העיניים. ויש פה גם כאלה גשושיות קטנות. אז בואו נתחיל. בשביל הגוף אני אקח פלסטלינה בצבע שחור. ואני כמובן אחמם אותה, חשוב מאוד לחמם. אתם רואים, זה קצת מלכלך ידיים, אבל זה לא נורא. אפשר לקחת מגבון ובקלות לנגב את זה אחר כך. אז הנה, אני לוקחת פלסטלינה שחורה ואני מחממת אותה. חשוב מאוד לחמם, כי הפלסטלינה מתרככת כשמחממים אותה, והרבה יותר נוח לעבוד איתה כשהיא חמה. מה שאני עושה, אני פשוט מעבירה מיד ליד ולוחצת חזק, חזק, חזק. הנה, זה מה שאני עושה. ועכשיו מה שאני עושה, אני בעצם רוצה לגלגל אותה ולהפוך לצורה של גזר. הנה, מניחה ומגלגלת. שימו לב שאני לוחצת רק בצד אחד. בצד הזה אני בכלל לא לוחצת. אתם רואים, היד שלי מונחת רק פה. הנה. אני מגלגלת, רואים? מגלגלת, מגלגלת, עוד ועוד. אני משתדלת לא לגעת בקצה בכלל. עכשיו יש לי סוג של גזר כזה, רואים? יצא לי גזר, אבל המבנה של הגוף של הלוויתן, פה הוא יורד כלפי מטה, נכון? הוא לא גבוה כמו כאן. אז מה שאני אעשה עם הידיים, אני פשוט עם האצבעות, אני פשוט אלחץ ויעריך קצת יעצב את החלק הקדמי של הלוויתן לצורה כזאת. אני פשוט מעצבת עם האצבעות, רואים? אני מעריכה בעצם. בצורה כזאת, אני עושה לו פה התחלה כזאת צרה, פה אני קצת לוחצת עליו. אפשר ככה עם כל היד ללחוץ, ולהמשיך לעצב. אני מעצבת עוד ועוד ועוד, עוד ועוד, ואני טיפה מרימה, ככה את המרימה. החלק הקדמי שלו יהיה צמוד לשולחן. הנה, עוד קצת, אני מעצבת לצורה של לוויתן, של החלק הקדמי שלו. רואים? משהו כזה, אני רואה שעוד יותר צריך לעצב ארוך. רגע, אתם יכולים גם להסתכל על תמונות בגוגל, לכתוב בגוגל לוויתן גדול סנפיר, או אם אתם מכינים לוויתן אחר. אוקיי, אז עכשיו, אחרי שיש לי כבר בערך את הגוף, אני רוצה לעשות את הבטן. איך אני עושה את הבטן? קודם כל, אני לוקחת מגבון. אני רוצה לנקות את הידיים שלי, כי הפלסטלינה השחורה מלכלכת, אז אני מנגבת עכשיו את הידיים, לפני שאני נוגעת בלבן. ככה. זהו, עכשיו שהידיים שלי נקיות, אני טיפה מייבשת אותם.
אני לוקחת, תולשת חתיכה של צבע לבן, ועושה מהחתיכה הזאת נקניקייה כזאת, שמנה, ואני משטיחה אותה. רואים? אני לוחצת עליה ואני משטיחה אותה. משטיחה את הנקניקייה, משהו כזה שיצא לי. אוקיי, עכשיו אני אקח את הנקניקייה, את הדבר השטוח הזה שיצא לנו מהנקניקייה, זאת הבטן, ואני פשוט אחבר כאן למטה. אני אחבר את הבטן בצורה כזאת. מכל הכיוונים אני אעבור ואחבר היטב. הנה. שימו לב שפה זה קצת עולה למעלה. בחלק הזה רואים, זה לא ממש ישר, זה הולך ככה ואז עולה ויורד. אז גם אנחנו יכולים לעצב את זה בצורה כזאת. כשאני משטיחה פה אני טיפה לוחצת ומרימה את זה עם האצבע. פה אני קצת מושכת. וגם פה קצת מסדרת את זה. אפשר לעצב איך שרוצים. פה קצת התלכלך לי, זה לא נורא. אני אוריד את זה. ונגב את היעדים בגבוה. זהו, אז יש לי כאן את הבטן של הלוויתן. עכשיו אני רוצה לעשות את הזנב. קלי קלות. איך עושים את הזנב? אני לוקחת קצת פלסטלינה שחורה, ואני עושה צורה של כדור. אני מגלגלת. או שאני אגלגל ככה, או בין כפות הידיים, איך שנוח לכם. ואז אני לוחצת על הכדור, והופכת אותו לפיתה. רואים? לוחצת עליו, והוא הפך לפיתה. שטוחה. עכשיו אני לוקחת סרגל או סכין פלסטיק לא חדה, חשוב מאוד, וחותכת. הופ, יש לי כבר פה שתי חצאים. שימו לב, נכון שהם מונחים ככה, עכשיו אני הופכת אותם לצורה כזאת. אני בכוונה מניחה כדי שתוכלו לראות. אני הופכת ואני מצמידה ככה. מצמידה את החלקים. יש לי כבר כמעט זנב, את הצ'ופצ'יקים אני ארים. קחו לכם את הזמן לעצב את הצ'ופצ'יקים כמו שאתם רוצים, אולי קצת לתלוש, אולי קצת לסדר בצורה אחרת. ואני אצמיד את הזנב ככה. עכשיו יש לנו כזה זנב מפואר ללוויתן. הנה, קצת יסדר פה. עכשיו מה שחסר לי, אני רואה שהוא קצת ארוך, בגלל זה הוא נופל כי זה כבד, אז אני אקצר, ואז הוא יעמוד יותר בקלות. מעולה. ככה. עכשיו נעשה סנפירים. ניקח שתי חתיכות של פלסטלינה שחורה. רואים? יש לי פה שתי חתיכות קטנות של פלסטלינה שחורה. אלה הסנפירים. ונעשה מהם לחמניה. רואים צורה כזאת של לחמניה. אחד. ועוד לחמניה. נלחץ על הלחמניה. נשטיח אותה קצת. ואפשר ככה בקצה לעשות קצה מחודד. יש לנו כאן סנפיר אחד, ואותו דבר סנפיר שני. רואים? הם שטוחים כאלה. את הנקניקיות השטחתי בהתחלה, לחצתי עליהם. נשמור את הסנפירים ונעשה את העין עכשיו. הנה ככה, זאת העין. נעשה את החלק הלבן של העין קודם כל. בואו ניקח פלסטלינה בצבע לבן, נעשה ממנה ביצה. רואים? יש פה ביצה. ביצה קטנה. אני משטיחה אותה טיפה. ומחברת כאן בחלק הזה. לא, קצת יותר גבוה. אני חושבת שיצא לי גדולה מדי. רגע, אני אקטין. אני עושה עוד פעם או ביצה או אליפסה ואני משטיחה אותה קצת. אני מחברת כאן. עכשיו אני אעשה את החלק השחור
נעשה כדור שחור קטנצ'יק, נשים אותו פה, ככה. אני אעשה עכשיו עפעפיים כאלה, מן הקניקיות. אני אעשה עפעף כפול למעלה, נקניקייה אחת, עוד נקניקייה. רגע, אני מראה לכם עוד פעם, הנה. אני עושה בעצם שתי נקניקיות לעפעף העליון, הנה, ושתי נקניקיות לעפעף התחתון. יפה. זהו. עכשיו אני אקח קיסם, הנה ככה זה נראה, שתוכלו לראות, ואני אעשה, אתם רואים, יש לו פסים כאלה לאורך כל הגוף, פסים, וגם בבטן. אז נתחיל מהבטן, ונעשה פסים כאלה שעולים כלפי מעלה. גם כאן נעשה פסים מכל הכיוונים, נעשה פסים. וגם כאן נעשה פסים כאלה שהולכים בצורה של גלים לאורך כל הגוף של הלוויתן. וגם בזנב שלו אני אעשה פסים. זה מאוד מוסיף, הדיטלס הקטנים, הפרטים הקטנים. אני אוסיף גם על הסנפירים פסים. אני אחרות בצורה כזאת. 1 ו2. הנה יש לי פה את הסנפירים. רגע. אתם רואים? אני אמקם אותו ככה שיהיה לכם קל לראות. אני רואה שפה חסרים קצת פסים. זה יפה גם שהפסים טיפה עולים, שהלבן כאילו נמשך על השחור. זה גם יוצא ממש יפה. הלבן שבבטן. ועכשיו אני מוסיפה את הכדורונים הקטנים האלה פה. אני עושה מלא כדורונים קטנים. ואני מוסיפה אותם בצורה כזאת. הנה, מלא כדורים. הנה, 1, 2, 3, 4, 5, וכמובן שככל שאתם מוסיפים יותר כדורים זה נראה עוד יותר ריאליסטי ועוד יותר אמיתי. תסתכלו איזה חמוד יצא לנו. הנה, וזה מה שהכנתי לפני, הוא יצא קצת שונה וזה בסדר כי כל אחד שונה ומיוחד, יש לו פה הרבה כדורים, כפי שאתם רואים. אז הפלגה נעימה, ניפגש בסרטון הבא. להתראות.